אם אתם רוצים לדעת מה עומק המשבר הכלכלי בישראל, תשאלו את עצמכם את השאלה הבאה. אם מחר יפטרו אתכם מהעבודה, יש לכם בכלל למי לשלוח קורות חיים? כי סטטיסטית התשובה היא לא. ואם התשובה היא לא, אז אם יפטרו אתכם מחר, אתם תצטרכו להפוך תקלה להזדמנות ולבנות משהו משלכם, לבנות את העסק שתמיד חלמתם לבנות. זו הסיבה שאני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להציג לכם את התוכנית של יש עתיד לסיוע לעסקים קטנים, שמרכזה ערבות מדינה לאשראי מוזל וליווי מקצועי צמוד. למה? כי בכל העולם יודעים שאם הכלכלה במשבר, אז העסקים הקטנים הם הפלטפורמה שדרכה נחלצים מהמשבר, ורק פה אף אחד לא מדבר על זה. אני בוחר לדבר על תוכנית מעשית מפני שבעיניי, במובנים רבים, הדיון הפוליטי שאתם שומעים היום על הכלכלה הוא דיון שקרי, כי הוא מעמיד פנים שהכלכלה היא משחק סכום אפס. מי שלא אוהב את הקפיטליזם טוען שרק הסוציאליזם יציל אותנו, מי שיש לו זיכרונות רעים מן הסוציאליזם טוען שרק הקפיטליזם יציל אותנו. זה לא ויכוח כלכלי, זה ויכוח דתי. זו התקדשות תיאולוגית בין כמרים לכהנים, וזה לא מה שישראל צריכה, כי האמת כרגיל נמצאת באמצע. אין הרי תיאוריה קשיחה אחת שמתאימה למדינה מסובכת כמו ישראל. הכלכלה הישראלית צריכה להתאים לדי-אן-איי הישראלי, ואנחנו צריכים ליצור גרסה שבה יש את התחרותיות והקשיחות והיצירתיות של הקפיטליזם, כדי שנוכל להמשיך להתמודד בשוק גלובלי, יחד עם החמלה והדאגה לחלש שיש בסוציאל דמוקרטיות. כך שבמקום להשתתף בהתקדשות המסורתית הזו, יש עתיד מעדיפה להמשיך להציג תוכניות אמיתיות. ואחרי שהצגנו תוכניות מפורטות לשינוי שיטת הממשל ולמהפכת דיור ולמהפכה במערכת החינוך ולשירות שווה לכולם, אני רוצה להציג בפניכם בכמה מילים תמצית מאוד מאוד מקוצרת של עיקרי התוכנית שלנו לסיוע לעסקים קטנים. גם אותה, כמו את התוכניות הקודמות, גיבשנו עם צוות של מומחים לנושא ובשיתוף התאחדות המלאכה והתעשייה בישראל. התוכנית המלאה תעלה היום באתר שלנו. העסקים הקטנים הם המגזר הגדול ביותר במשק הישראלי והמוזנח ביותר במשק הישראלי. הם תורמים למשק כמחצית מהתמ"ג, אבל הם בדיוק מעמד הביניים הישראלי שאף אחד לא שם עליו, מפני שהליכוד מאוהב בתאגידים הגדולים ומפלגת העבודה מאוהבת בוועדים הגדולים, אז אף אחד לא מתייחס לעסקים הקטנים. העסקים הקטנים מהווים 55% משוק העובדים בישראל. כלומר שמפרנסים יותר משפחות, גם מהוועדים וגם מהתאגידים. הם פרוסים על כל המדינה ומחזיקים את הפריפריה על גבם, והם גם הדרך הטובה ביותר להיאבק באבטלה ולהיאבק בעוני ולסגור פערים חברתיים. בכל מקום בעולם ברור שאם המדינה זקוקה למנועי צמיחה, הם יבואו מהעסקים הקטנים. אם אנחנו רוצים לחלץ מהמשבר הנוכחי בשלום, זה יהיה מנוע הצמיחה העיקרי. ובכל זאת, בישראל הם מקבלים רק 30% מהאשראי הבנקאי. אז התוצאה היא שאחוז ניכר מהעסקים הקטנים נסגרים לפני תום השנה הראשונה לפעולתם, ורובם לא שורדים את החמש שנים הראשונות. למה? כי אין להם אבא ואין להם אמא. כי אם מישהי עובדת כקוסמטיקאית, והיא מגלה שאין קוסמטיקאית בשכונה שלה באפולה, ויש לה שתי חברות שמחפשות עבודה, אז היא מציעה להם לפתוח מכון קוסמטיקה באפולה. רק שהיום אין מי שיעזור לה, אין מי שיסדר לה הלוואה באשראי זול, אז היא צריכה לשעבד את הבית, ואין מי שיסביר לה איך מקבלים רישיון עסק, והיא מגלה מהר מאוד שייקח לה חודשים ארוכים ויעלה לה הון כסף בשביל לעבור את הבירוקרטיה, אז בסוף היא אומרת לעצמה, בשביל מה אני צריכה את הכאב ראש הזה? וברגע שהיא אומרת לעצמה את המשפט הזה, למה אני צריכה את הכאב ראש הזה?
הכל נעצר. ברגע שהיא אומרת את זה, במקום מנוע צמיחה קטן למשק, במקום שלוש נשים עצמאיות ורווחיות, מה יש לנו? יש לנו שכירה בשכר מינימום, ושתי מובטלות שחותמות בלשכה, וזה בדיוק ההבדל בין משק במשבר לבין משק צומח. בליבת התוכנית שלנו יש שני שינויים עיקריים ביחס לעסקים קטנים. השינוי הראשון הוא במדיניות האשראי של המדינה. היום, כל מי שרוצה לפתוח עסק או להרחיב עסק, או שהוא צריך הלוואת גישור בשביל לשלם לספקים, אז הוא צריך ללכת לבנק ולהתחנן. והבנקים מבחינתם בצדק מערימים את כל הקשיים הרגילים, גם קושרים אליהם את בעל העסק באזיקים, וגם גובים ממנו את הריבית הכי גבוהה שהם יכולים, כי זה הביזנס שלהם. התוכנית של יש עתיד אומרת שהקוסמטיקאית מאפולה, תבוא לסוכנות לעסקים קטנים, שיושבת היום במשרד התמ"ת, ותגלה שהיא בוואן-סטופ שופ לכל מה שהיא צריכה. בשלב הראשון הסוכנות תבחן את הכדאיות של העסק, כי המדינה הרי יודעת הרבה יותר טוב מהבנקים לבדוק עסקים. המחשב שלה מחובר גם למשרד הפנים וגם למשטרה וגם למכס וגם לכל המעטפת של העסק, לספקים ולעובדים ולמס הכנסה ולמעם. אז הסוכנות תבדוק, ואם היא תחליט שהבקשה לאשראי היא סבירה, היא תיתן ערבות מדינה ישירה לאשראי. ועכשיו תראו מה קרה. בעל העסק, במקום שהוא יתרוצץ בין הבנקים ויתחנן, יש לו קושן. הוא בא לבנקים עם ערבות המדינה, ועכשיו במקום שהוא יתחרה על חסדיהם, הם צריכים להתחרות על חסדיו, הרי זה מה שהבנקים הכי אוהבים. הלוואה בלי סיכון. וכשיש להם אפשרות לתת הלוואה בלי סיכון, הדרך היחידה שלהם להיות תחרותיים היא להוריד את הריבית ולשפר את התנאים. ואז האשראי לבעל העסק הופך להיות הרבה יותר זול, כי אם הם לא יורידו לו את הריבית, הוא פשוט ילך לבנק אחר, כי כבר יש לו את הערבות מהמדינה. והשינוי השני הוא הליווי. מה שהסוכנות תיתן מלבד האשראי זה ליווי צמוד, שיעזור לעסקים הקטנים להילחם בבירוקרטיה. כי הבירוקרטיה הישראלית הפכה לעריצות. זו רודנות של פקידים, והבעיה של רוב בעלי עסקים היא שמבקשים מהם להתמחות בשורה של נושאים שהם לא המקצוע שלהם. אם שלושה חבר'ה פותחים נגריה באופקים, כי יש להם ידי זהב, עכשיו הם צריכים להבין פתאום בקבלת רישיון לעסק, ברישום נכס, במע"מ, במיסוי, בחוזים עם לקוחות וספקים, בפרסום, בשיווק. הם יודעים לבנות שידות, לא לבנות תוכנית עסקית לשלוש שנים, והם לא יכולים להרשות לעצמם רואי חשבון ועורך דין. אז הסוכנות לעסקים קטנים תלווה אותם ותיתן להם ייעוץ צמוד, כדי שהם לא יבלו את כל זמנם בהתרוצצות בין משרדי הממשלה. היום התמ"ת מממן 75% מ-20 שעות ליווי, שזה כלום. אז במקום 5 קרנות וארגונים שונים ויקרים מדי כמו מתי, הסוכנות תלווה אותם. מפגש אישי יעלה 50 שקלים. אבל רוב הליווי יהיה אינטרנטי. אנחנו חיים במאה ה-21. והעיקר הוא שתמיד יהיה להם למי להתקשר, כי היום רוב בעלי העסקים הקטנים אפילו לא מודעים לזכויות שלהם. הם לא יודעים, למשל, אילו הטבות מס מגיעות למי שמעסיק פועלים בפריפריה, או למי שיש לו עובדים שהם בעלי מוגבלויות. ואנחנו רוצים להציע עוד דבר שהוא בעינינו רעיון יפה על החברה הישראלית. כל מי שנכנס לסוכנות לעסקים קטנים כדי לקבל אשראי וליווי וסיוע, יתחייב על עוד דבר אחד, שאחרי שיעזרו לו לעבור בהצלחה את השנתיים הראשונות, שאין הקריטיות בכל עסק, הוא יחתום שהוא מוכן לעזור למישהו אחר. הבחור שרוצה לפתוח נגריה בקריית שמונה, יקבל את הטלפון של הנגר מאופקים, שיעזור לו, שיסביר לו מאיזה טעויות להיזהר, עם מי כדאי לדבר, איך משכנעים את כל השכונה שלך, שעדיף לקנות אצלך ולא באחת הרשתות הגדולות. ואני רוצה להציע גם משהו לממשלת ישראל. אל תחכו לנו. אני קורא מכאן לראש הממשלה ולשר האוצר לצאת מיד
בתוכנית חירום לעידוד עסקים קטנים, באמצעות ערבות מדינה ל-50% מהלוואות עד 100,000 שקל לעסקים הקטנים, בריבית אטרקטיבית, שתאפשר פתיחה והרחבה של עסקים בכל רחבי הארץ, עם דגש על הפריפריה. זה מה שצריך כדי להחזיר את המשק הישראלי למסלול של צמיחה, וצריך לעשות את זה כבר מחר. הצמיחה לא תבוא מהוועדים הגדולים, הצמיחה לא תבוא מהתאגידים הגדולים, היא תבוא מהקוסמטיקאית באפולה, מהנגר באופקים, משלושה יוצאי 8200 שמקימים סטארט-אפ במרתף בראשון, ומנהג מונית בחדרה שחולם לפתוח מסעדה עם אמא שלו. כדי לעזור לעצמנו, אנחנו צריכים לעזור להם. תודה רבה לכם.